אולי באמת גם פורום קהלת זה כמו הקרן החדשה לישראל. זאת אומרת, יש פה מעורבות של אנשים מחול ומה שקורה בישראל עם שקיפות מסוימת. האם יש פה משהו רע במעורבות הזאת מעבר לים כאן בישראל, או שזה לגיטימי ורלוונטי? הקרן החדשה לישראל רשומה בארץ כחברה זרה. היא חברה זרה, המנכ״ל שלה הוא אמריקאי, הוא גר בסן פרנסיסקו, קוראים לו דניאל סוקאץ', וכל את זה ארגון ישראלי. כשאני, האדם הפשוט, האזרח הישראלי הפשוט, שומע אזרח אמריקאי, אוקיי, יהודי, דניאל סוקאץ', שהוא אומר, הוא אומר שהוא ישנה פה את מדיניות ההגירה, ושלא תהיה רפורמה משפטית, זה לא רק לתרום לארגונים, זה לא רק think tank שמעורב עם שרים בממשלה, כן או לא, זאת התערבות בוטה של אדם שאתה לא אזרח פה, כאילו יש איזשהו גבול. אנחנו צריכים להבין ולזכור שהיחסים של עם ישראל עם הגולה, הם כתובים בספר בראשית, כן? אברהם הגיע לפה וירד למצרים. יעקב היה בגולה, יוסף היה בגולה, עשו חיל בגולה. זאת אומרת, אנחנו היינו במצרים 400 שנה. נולדנו כעם מחוץ לישראל. כן, העם היהודי, יש את היחסים האלה עם הגולה מקדמת דינן. אבל מצד שני, אני חושב שכן, אנחנו מדינת ישראל, אנחנו מדינת הלאום של העם היהודי. שיבת ציון זה לא מושג אנכרוניסטי. אנחנו לא מכשירים את הגולה. אנחנו לא רוצים שהסרנים שלנו בצבא יגידו, אנחנו יכולים להיות גם לחיות בגולה. לא. אנחנו, זה בסדר, גאוות יחידה, שאני ישראלי, בארץ ישראל, בארץ אבותיי. פה, בארץ הזאת, יש את ההגדרה העצמית המוחלטת של היהודי, זה המקום. אבל מי שלא רוצה לחיות פה, זה לא עושה אותו פחות טוב. לכבד אותו, לאהוב אותו, לשמור איתו על קשר טוב, ולראות איך מסתדרים. אבל פה הבית. בסדר גמור. אז המון פעמים אתה יכול לצפות מהילד שלך לטופ של הטופ. אבל אתה לא יכול לגמור אותו כל היום מביקורת של הוא לא מושלם כמו שאני רוצה, ולכן יבקר אותו. צריך גם לדעת לבוא לשולחן עם חמלה, ומתוך ביקורת חיובית. בסוף צריך לזכור, במקרה עשיתי את זה, אתמול איזושהי פרזנטציה, והראיתי את הגלובוס. אתה מסתכל, אתה יודע, מדרום אפריקה, אתה רואה את כל אפריקה, כן? ואז את המזרח התיכון, המזרח, מונגוליה, סין, למעלה, רוסיה, אוקראינה, ואתה אומר, וואו, זה כל העולם כמעט מונח על המסך שלי, וישראל מספקת יותר זכויות אדם ואזרח מרוב כדור הארץ. זה מקום מדהים. בגלל זה כולנו כישראלים גאים בה. שנייה, רק. ולכן, אני חושב שתמיד אנחנו רוצים להיות יותר טובים, יותר זה, אבל צריך לדעתי לבוא ממקום של אהבה, של בנייה, ו-not to bash Israel all the time, כמו שאומרים, כי המון מהארגונים האלה והמון מהביקורת זה פשוט מאוד מאוד ארסי. וזה המון מהארגונים שאתה רואה, כי אתה רואה לעצמך מטרה להילחם בהם. אז זה בסדר. כשאני רואה ארגון שמאשים את חיילי צה"ל בפשעי מלחמה, סליחה. אוקיי, בסדר, אבל יש גם ישראלים שעושים את זה. זה לגיטימי. המון ארגונים אחרים. לא מבקר ארגונים אחרים, מבקר את מי שטוען שאנחנו מבצעים פשעים נגד האנושות, כשאנחנו לא. מתן.